120, אני אוהבת אותך מאוד מאוד. מזל טוב, עד 120 אחי, תהנה, תעשה חיים. יונתן מתגעגע. אוהבים אותך ותישאר כמו שאתה. רגע, יונתן, תשאיר לאוריה. תשאיר לאוריה. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת. כך, תראה לאוריה איך אתה יודע לשתות. תעשה לאוריה לחיים עם תגיד לאוריה, הערק. אני שותה ערק. אני. מזל טוב, תהנה שם בתאילנד, עשית פה את הנרגילה. אוריה, מזל טוב, אנחנו יודעים שאתה הולך עם תאילנדיות, זה בסדר. אוריה, מזל טוב. מזל טוב, עד 120. מי ייתן. תעשו חיים בתאילנד. בעזרת השם תשמע את האידיוט. בעזרת השם בחתונה של שניכם. לא ביחד. עד 120. טוב, יום הולדת שמח, רוצה לאחל לך את כל הטוב שבעולם, תעשה חיים בתאילנד, תמסור לאורון לשולם אח על מלא, כפרה עליך, אוהב אותך, מתגעגע. מזל טוב, אני אוהבת אותך הרבה הרבה הרבה. מזל טוב, זה כל אחד יכול. 3-4. לאורון. יהודה. אודי. נסיעה טובה אח שלי, תהנה שמה עם כל התאילנדיות. מההתחלה. 3-4. לאורון. יהודה. אודי. נסיעה טובה אחי, תהנה שם, תחזור בשלום אחי. תהנה, לא לעשות בעיות אחי, בלי תקירות, בלי בלאגן. תגיד להם גם משהו. יאללה, עכשיו תוריד. תאכל כשר אחי. אחי, בריאות קטנה, אושר, הצלחה, שתתחתן בעזרת השם, ילדים, אוהבים אותך, נכדים, נזכה לפתוח איתך ראשים, בעזרת השם, יאללה ביי כפרה. חיים של ידע. תהנה אח שלי. ביי אח שלי. תמשיך להיות מקסים, ותהנה לך בטיול מכל הלב, אוהבים אותך מאוד. מזל טוב, אוריה, עד 120. מזל טוב. אוהב אותך, תהנה בתאילנד, מתגעגעים אליך, ותחזור בשלום, טיסה נעימה, ותהנה. מזל טוב, עד 120. תעשו חיים בטיול. אוהבים ומתגעגעים. טוב, תהנו שם, תשמרו על עצמכם, תחזור ונעשה איזה ישיבה עם כולם, יאללה. עד 120 שנה, תהנה, ותחזור עוד חודש, בריא ושלם. יאללה ביי. מזל טוב. 20 אוהבים ומתגעגעים. מברכת את אורון ואת אוריה בהרבה הצלחה בחיים, בריאות, נחת רוח, וכל מה שירצו, כן יהיה. 120, בריאות, אושר ואושר, הצלחה בהכל, ואל תשכח, מהמטוס ישר לכוורת. עד 120, אושר ואושר, בריאות והצלחה. אוהבים אותך ומתגעגעים המון. אמן. עד 120, תעשה חיים בתאילנד, תחזור בשלום, והלוואי, הלוואי, הלוואי שיעבור מהר מהר. אנחנו מתגעגעים אליך מאוד מאוד מאוד. אח שלי, שיהיה לך המון המון מזל טוב, עד 120, אושר, בריאות, פרנסה טובה, הצלחה, תתחתן בעזרת השם עוד השנה, ותעשה חיים איפה שאתה נמצא, הכי חיים שאתה יכול, ואיזה מתנה ככה בשביל החבר, אתה יודע. אוהב אותך אח שלי. מזל טוב, אוהבים אותך. אורון, אח שלי, חג שמח, דבוג'י שלנו, תהנה בתאילנד, ושיהיה לך המון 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 מזל טוב. שיהיה המון מזל טוב, תעשה חיים בתאילנד, אל תשכח אותנו פה שאנחנו עובדים קשה, נשיקות, חיבוקים והמון המון אהבה. תעשו חיים, שמרו על עצמכם, אוהבים אותך חזקים. ואורון, לא אמרת לי שזכית, לא אמרת לי שזכית גם. תעשו חיים, אוהבים אתכם. אורון, יום הולדת שמח, תעשו חיים, רק תזהרו מהזכרים שם בתאילנד, שלא ינקניקו אתכם. ביי ביי. מזל טוב, לרגל יום הולדתך ה-23, שיהיה לך הרבה נחת ושתתחתן בקרוב ושתהנה כל החיים עם בת זוגך. אוהבים אותך, תהנה, תהיה בריא,
התגעגענו אליך, תבוא במהרה. שיהיה לך יום נעים ויכין לך הודעה. נכון, שיהיה לך חג יום הולדת שמח, שנה חדשה, שנה טובה, של הצלחה, של בריאות, של המון המון אהבה. אנחנו מתגעגעים אליך. תגידי לו מזל טוב רון. מזל טוב רון. אנחנו אוהבים אותך ואנחנו רוצים שתבוא כבר, תביא לנו לרכוב על סוסים. כן? תגידי לו שלום, בוא נעשה לו שלום. שלום! לא לצעוק. מזל טוב, שבריא בבא, שבעולם ישמור עליך, וכל מי שבגשו יתגשמו, תעשו חיים, אתה ראויה, לשתיכם מזל טוב. ולאביב איתמר, תהנו, תשמעו על עצמכם, תעשו יום הולדת שמח שם בתאילנד, כמו שאתם יודעים לעשות. תרימו כוסית איתי ויסקי, תעשו לחיים, איתי ויסקי. תשימו את הכוס הרביעית שלי, איתכם שתהיה. הכוס החמישי, סליחה. תרימו לחיים. אני מאחל לכם מזל טוב, שיהיה לכם שפע בריאות, פרנסה טובה שבעולם ייקח אתכם לשם, יחזיר אתכם בריאים ושלמים הביתה. חג שמח ומזל טוב. ביי. מזל טוב ליום הולדת. תהנה, תעשה חיים, תשמור על עצמך, תיזהר כשאתה שותה בירה או כל שתייה משהו. תיזהר לקחת דברים, תשמור טוב על הארנק. תחזור בשלום, מחכה תינוקת חדשה. תספסה ביום את היום הולדת שלך. זהו, שלך כל טוב, תהנו, תחזרו בשלום. לאוריה שתעשה חיים בתאילנד ושלא תתפצע ובעזרת השם שתחזור בשלום מזל טוב. מזל טוב ליום הולדתך עד 120 שנה ושתהיה כמו שאתה, תחזור אלינו כמו שאתה. שיל. זהו? זהו טוב. תתחילי נו. תתחיל אופיר. מזל טוב על 120, שיהיה לך כיף בתאילנד, תהנה. אלון. מזל טוב. אוהב את החנוכיה? יפה. חג שמח ותהנה בתאילנד. מזל טוב אוריה, שלא יקרה לך כלום בתאילנד, שלא תיפגע ולא תיפצע ושתחזור שלום עם מתנות בטח. אל תביא משהו, אבל תביא משהו. ושיהיה לך מזל טוב על 120. ושביום הולדת שלך, כשתחזור, אז נלך ביחד לאנשהו. לאכול. אז איתן מחכה לך, כי הוא לא חגג, אז תחגגו ביחד. אוריה שלי, חבל שבחג החנוכה, שזה החג שלך בדרך כלל, אתה לא נמצא איתנו, אבל אנחנו מרגישים אותך כאילו אתה איתנו, מתגעגעים אליך שאנחנו יכולים לראות אותך ולגעת בך, אבל נשמה, תשמור על עצמך ותהנה כמה שיותר, תבוא עם חוויות, ובעזרת השם תתכנן טיול הבא, כבר איך שאתה מגיע. שיבוא עם חוויות ומתנות. מתנות זה בטוח. אוריה, חנוכה שמח, שיהיה לך הרבה אור, מזל טוב, עד 120, עשה חיים, הרבה חיים, לקח הרבה עבודה בחזרה, אתה חוזר ואני הולך לתאילנד. אמן. אתה, איתמר, רון, ואביב, תעשו חיים, שמרו על עצמכם. אמן. שמרו על עצמכם, לא לעשות שטויות, תעשו חיים, ואחד ישמור על השני. יש לך שפע, בריאות, פרנסה טובה, תעשה חיים.